גירוי אינטלקטואלי, הפודקאסט שיעורר לכם את הזוגיות, בהגשת עורכת הדין אדוה ננטל וליאל אלנקווה. בוקר. מה שלומך? אני בסדר אחד ממש. מעולה. הייתה לי תובנה כזאת. שאת יודעת שאנחנו ילדות, או ילדים, אנחנו כל הזמן נורא רוצים להתבגר, אנחנו רוצים להיות גדולים, ואז אנחנו גדולים. וזה קורה. זה קורה. נקלענו לזה. ופתאום, כאילו, אנחנו נחשפים בעצם ליותר מידע, מה שגורם לנו להיות לחוצים יותר, מתוחים יותר, עצבניים יותר, כעוסים יותר, מקובצים יותר, וזה מביא אנשים למקומות של חרדות, של כל מיני סיטואציות מאוד לא נעימות, ונורא קשה להתמודד. עכשיו, ככל שאתה מתבגר, אתה גם נחשף לכל אלה של, בואו נעשה ריטריט בגואה, ננשום אוויר עמוק, נלך לעשות יוגה בשקיעה, שזה דברים שבאמת מרגיעים ואנחנו בסדר איתם, ועדיין, איך לעזאזל, כאילו, למה כל כך רציתי להתבגר? מה העניינים? כאילו, מעניין אותי להבין, את בן אדם מאוד פוזיטיבי, מאוד כאילו חיובי, איך את רואה את המקום הזה? איך את רואה את זה? כי גם לך יש לחצים, גם לך יש התמודדויות שהן קשות. אני לא חושבת שיש בן אדם שאין לו התמודדויות. אני חושבת, החשיבה היא יותר איך אנחנו לוקחים את ההתמודדויות האלו, ומה אנחנו עושים איתם, ואיך הן מפעילות אותנו. אבל אף אחד לא מלמד אותנו להתמודד. נכון, זה משהו שאנחנו צריכים ללמוד להתמודד. קודם כל, אנחנו כן לפעמים יכולים לקבל כלים, אם אנחנו צעירים, אז בדרך כלל מי שדואג לזה זה ההורים שלנו, ואנחנו רוכשים את זה במהלך החיים המשותפים, עם בני הזוג שלנו, שאנחנו רואים את הדרך התמודדות, ושיש לנו עוד אנשים שאנחנו יכולים ללמוד מהם. אבל עוד לפני שזה קורה, באמת השלב הזה שאנחנו קטנים, דיברת על זה, אנחנו נורא רוצים להיות גדולים. כי יש משהו מאוד מפתה, אבל אנחנו לא מבינים במה המחירים. במה זה כרוך. בדיוק, אבל אנחנו נורא רוצים כבר להיות גדולים ולהיות באיזשהו מקום שנוכל לבחור ולהחליט ולישון מאוחר. הדאגות האלה, כמה פעם אנחנו אומרים, כאילו הבעיות של הילד הזה, זה כולה מבחן שיש לו, או הבגרות, זה שלא קנתי לו בובה. שטויות, כן, ואז אנחנו עושים מזה צחוק, אבל באמת לכל שלב התפתחותי יש את החשיבות שלו, וכשאנחנו גדלים, מה שבדרך כלל קורה, אנחנו מביאים איזושהי בינה, והבינה הזו מביאה איתה עומקים שהם פחות רדודים ממה שכאילו קיבלנו דברים יותר as is, וכאילו דברים מאוד פלט, שטוחים, ואין שם עומק. וזה מכניס אותנו לכל מיני מחשבות, וזה מכניס אותנו לסימני שאלה, ולאי ודאות, ולתסכולים. ואז כל הדברים האלו בסופו של דבר קצת יכולים לשבש אותנו, וזה יכול להיות למקומות של חקירה ושאלות, וזה גם יכול להיות למקום שלוקח אותנו רגשית או נפשית או תפעולית למקומות מאוד מאוד לא טובים. וחשוב לי כן להגיד משהו בנושא הזה של התמודדות אישית בתוך מערכת זוגית. אנחנו עדיין אינדיבידואלים גם כשמצאנו את בני הזוג שלנו, אבל מאוד חשוב לשים לב שלא נגיע לרמה שאנחנו לוקחים לקצה את הזוגיות שלנו בגלל המצב האישי שלנו. צריך מאוד מאוד להיזהר. מה זה לקחת לקצה מבחינתך? לקחת לקצה, אז אם אנחנו לא לוקחים אחריות על החלק שלנו, הרי מרבית האנשים שמגיעים אליי בסוף להתגרש, זה אנשים שלאורך השנים הם יבואו ויגידו לי, גם לי הייתה תרומה, הם מבינים את זה, אבל בסוף, הם לא, לאורך הדרך, אולי הם שמים לב, אולי הם היו רוצים לפעול אחרת, אולי מאוד קשה להם. עכשיו, זה בסדר שלא תמיד אפשר, ושיש תקופות כאלו, אבל אם זה משהו שהוא מתמשך, אנחנו צריכים ללמוד ולא לצפות שהבן זוג שלנו יתמוך בנו, בלי שנעשה איזשהו מאמץ קטן, כן. לעבור איזשהו שינוי, לא כדי לשנות אותנו, כדי להטיב איתנו, שלנו יהיה טוב, לזוגיות שלנו ולחיים שלנו. כל התמודדות היא קשה, אנחנו יודעות את זה. זה נכון. אבל עדיין, האם אנחנו רוצים שיהיה לנו חיים יותר מלאים, יותר מספקים, יותר טובים, יותר נכונים, יותר בריאים? אנחנו היינו רוצים, אנחנו שואפים לזה. חד משמעית, זה כזה אוטופיה. נכון, אבל האוטופיה הזו, היא כן יכולה להתקיים לצד. אני לא אומרת ללא, כי אנחנו לא יכולים לא לדאוג מכסף, אנחנו לא יכולים לא לדאוג מילדים, אנחנו לא יכולים לא לדאוג מקריירה, יש לנו כל כך הרבה דברים שאנחנו באמת בדאגה אמיתית. יש את השלב שאנחנו הופכים כאילו מילדים, שאחר כך אנחנו הופכים את הילדים שדואגים להורים שלנו. חד משמעית. גם זה שלב שהוא מאוד מאוד לא פשוט
באבולוציה שלנו. נכון. אז יש כל כך הרבה דאגות שלאורך השנים הם חלק בלתי נפרד, אבל השאלה כמה הדאגות האלו משפיעות לנו על הזוגיות, ועד כמה הן יכולות להיות, נגיד אולי מעצימות או מלמדות או מחברות, או עד כמה הן יכולות להיות בסוף משהו שמייצר סדקים ויכול להרוס ולגרום למשהו לא טוב. אני חושבת שיש לנו אחריות אישית מאוד גדולה, ולא סתם אנשים באמת הולכים לכל המקומות האלה של לחפש את המרגוע, של הריטריטים ושל מיינדפולנס ושל סדנאות התפתחות אישית, להכניס קצת יותר רוגע. ואוויר, כי החיים שלנו, אנחנו אמרנו את זה כבר אז, ממשבר למשבר למשבר, אנחנו חיים ככה. נכון, זה נכון, זה נורא לא פשוט. אני גם רואה את זה בקליניקה, המון זוגות שמגיעים, בדרך כלל מגיעים בגלל איזשהו לחץ פנימי שקיים. אם זה על החודשים האחרונים שהרמון גויסו, ואז האישה מאוד קשה לה, אם זה אנשים שחווים לחצים בעבודה, או חלילה פוטרו, אז יש פה איזשהו פער מאוד ענק שנוצר להם שם, חלל מאוד גדול, שגם יש להם את הפחד שהם לא יצליחו לחלקל ולחיות את הרמת חיים שהם רוצים, או חלילה לאבד את הבן אדם שמאוד אוהבים. ואז את צריכה ללמד אותם להתמודד, גם להתמודד עם הלבד, וגם להתמודד עם הסיטואציה, שהיא תמיד מורכבת. כשבן אדם חווה משהו, הסיטואציה היא לא פשוטה, היא לא קלה, וכאילו, אם אני צריכה נגיד לבחור נושא אחד, שככה מאוד מאוד השפיע, על מערכות יחסים שאני רואה הכי הרבה זה פיטורין, שאתה יודעת, בסופו של דבר, צד אחד הוא, כשיש הורות, בדרך כלל הוא יותר מפרנס, לפי מה שאני רואה בקליניקה, את רואה אצלך הבדלים שיש צד אחד יותר מפרנס ואחד יותר בבית היום? כן. כי אצלי אני ממש רואה שני אנשים שיוצאים ועובדים מאוד מאוד קשה. הם יוצאים ועובדים מאוד מאוד קשה, יש אחד תמיד שעובד יותר קשה, בין אם זה אישה, בין אם זה הגבר. אבל זה גם יכול להיות תקופות, אבל זה... כן, זה תמיד בתקופות יהיה. אוקיי, טוב, תמיד יש מישהו שיש לו, אוקיי. אבל זה לא שאת רואה מישהו שיותר בבית, כאילו מישהו שבבית, כמו שהיה כאילו... יש בחירות, יש אימהות שבוחרות להיות אימהות, שזה מדהים בעיניי, כאילו זה עבודה מטורלפת בפני עצמה. אז אני יכולה להגיד לך שבאמת בעשור האחרון אני כמעט ולא פוגשת זוגות, שיש צד אחד שהוא יותר בבית וחי ונושם את הבית. אני רואה מלא כאלה. אז אני רואה ממש שני צדדים, שני בני זוג, בנות זוג, אבל בדרך כלל מגיעים אליי בשלב יותר מאוחר בחיים מאשר הזוגות שמגיעים אליי. אצלי מגיעים הרבה יותר צעירים. ממש בדרך כלל אחרי חתונה תחילת הורות. לא, גם אצלי יש את האנשים שנשארו בבית, אבל אני עדיין נשארו כאילו בתקופה של הריון, לידה סביב הילודה, אבל אני מדברת כאילו ברמת הקונספט, מאוד מעניין כי... הקרייריסטיות. כן, אני היום כמעט לא רואה גברים ונשים, לא משנה אם אישה חיה עם אישה, או גבר עם גבר, אני ממש רואה ששני הצדדים היום במדינה שלנו, הם עובדים מאוד קשה, נאלצים לעבוד, גם הם עובדים מהבית לצורך העניין, אבל עובדים ועובדים קשה, כולם. עובדים קשה, אבל יש אחד שיש עליו יותר את נטל הבית, אז כאילו השעות שלו הן יותר קצרות בדרך כלל, מאשר אחד שיוצא בבוקר, חוזר בערב מאוד מאוחר, אז אפשר לראות את הפער הזה, וכשאחד מפוטר, זה מערער את אמות הסיפין. כאילו, זה ממש מטורף, איך שזה משפיע על כל הבית, הפחד, מה יהיה. תמיד שוק העבודה הוא שוק מאוד קשה, אף פעם לא מוצאים עבודה, אף פעם לא מצליחים, ואולי עכשיו בא לי בכלל להיות עצמאי, אולי, פתאום, וגם אין לאנשים האלה זמן לתהות מה בא להם. גם אין להם זמן ללמוד משהו חדש, גם אם הם רוצים, אנחנו חייבים עכשיו להביא כסף, חייבים להמשיך, המשכנתא דופקת, החוגים והדברים של הילדים, אנשים שרוצים ממש, אני מסכימה איתך, וזה באמת שבר גדול לקריירה. יש המון גורמי לחץ, והגורם הכלכלי, גם דיברנו עליו, ועוד נדבר כנראה עוד הרבה, הוא גורם מאוד משפיע וחזק. כן. וזהו. אני רוצה לדעת אם את רואה איזה שהם גורמי לחץ, שהם סממנים של התחלה של הנה עכשיו, מתחיל פה איזשהו לחץ חדש במשפחה הזאת, בזוג הזה, באנשים האלו, דברים כאלה שאת אומרת, הנה כאן, בואו שימו לב שלא תיכנסו לפינה. כן. אז קודם כל זה מתחיל ונגמר בהם, באינטואיציה שלהם. לי יש את שלי, להם יש את שלהם, כן. והם יודעים הכי טוב לשים את האצבע. פיטורים הרבה פעמים נופלים בהפתעה, אבל גם הרבה פעמים משהו מורגש. על תחרות, על תפקיד כלשהו, במצב כלכלי, כשאת יודעת שנכנסים לתקופות מסוימות, נגיד בתקופת המלחמה, זה תפס, או גם בקורונה, זה תפס אנשים בביצים. פתאום כאילו, הוציאו אותי לחל"ת,
מה קורה, איך אני אחיה, מה, ביטוח לאומי, מה, אנחנו יודעים שזה לא פשוט במדינה שלנו. זו שאלה איך מתנהלים. אז קודם כל, הזיהוי הראשוני זה אינטואיציה, אנחנו תמיד מרגישים דברים. כולם יגידו, נשים הם מכשפות, נשים הם, לא, כולנו מרגישים. אני חושבת גם גברים וגם נשים חיים אינטואיציה ויודעים להרגיש, אומרים שמשהו קורה, והם לפני ומחקרים הוכיחו שהתחושה הזאת, שאנחנו קוראים לה אינטואיציה, יש כאלה שיגידו תקשור, אבל כאלה שיצביעו לך תמיד פה, אני מרגישה את זה פה. זה תחושה אמיתית. זה כמו איבר נוסף. זה ממש כמו איבר נוסף. אז קודם כל כן ללכת עם זה, כן לבוא ולדבר על זה. אני יודעת שיש דברים שהם מלחיצים, מפחידים אותי. אני בן אדם שככה למד לא לפחד מכסף, למד לאהוב אותו, אבל עם זאת עדיין שתדברי איתי על כסף, הרבה פעמים אני אהיה בשיתוק. כאילו נגיד, רגע, מה עכשיו קורה כאן? אז צריך לדעת שזה משהו שמניע אותי, ואם הוא מניע אותי, איך אני יכולה לדעת להתמודד, איך אני יכולה להרגיע את זה. אוקיי. אז זה ככה, איך אני מזהה את שאר הגורמים? אתם רואים את זה. אתם רואים את העתיד לבוא. כאילו, זה כבר לא אינטואיציה. יש דברים שאתם יודעים שאתם מתכננים טיסה. אתם יודעים שאתם צריכים להוציא שם כסף על הטיול. אוויר. להערך לזה. תחסכו. ויש המון גורמי לחץ, כן? יש הרבה גורמי לחץ, אני חושבת שהם בעיקר דברים שהרבה פעמים לא תלויים בנו, נכון. שלנו יש יכולת לשלוט עליהם, ואז אנחנו כאילו כל הזמן נתונים לחסדים של העבודה שלנו, ושל הלקוחות שלנו, האם זה באמת אנחנו נתונים לחסדים שלהם? זה חשיבה, אפשר לחשוב שכן, אנחנו יכולים להיות במקום... זו חשיבה. זו חשיבה מאוד קורבנית. אנחנו יכולים לחשוב שאנחנו נמצאים במקום, שאם הבוס שלנו לא יהיה מרוצה מאיתנו, עבוד לנו, אנחנו לא יודעים מה לעשות, אנחנו הולכים לאיבוד, אנחנו יכולים לחשוב שאם המשפחה שלנו לא תעזור לנו כלכלית, או עם הילדים, או עם כל דבר אחר, אז אנחנו נקרוס כי אין לנו עזרה, אנחנו לא סומכים על אנשים מבחוץ, ואין לנו וכולי וכולי. יכול להיות הרבה דברים שאנחנו מרגישים, יכולים להרגיש את זה כששולחים את הילדים לגן, אם אנחנו במקום כזה שאנחנו שמים את הילדים במקום בטוח או לא בטוח, אנחנו יכולים לשים את זה מול חברים וחברות שסיפרנו להם משהו שלא יצא, אנחנו הרבה פעמים יכולים להיות בתוך המקומות האלה, ואפשר גם להכניס את הדברים הגדולים של מלחמה וחולי וכל מיני תקופות מאוד מאוד לא ברורות וקשות, שמכניסים אותנו לעוד ועוד ועוד רבדים של לחצים, של התמודדויות, ושלוקחים אותנו בעצם לקצה ברמה האישית, והרבה פעמים אנחנו מתהפכים בתוך הדבר הזה, לא רק כאילו לצאת על בני הזוג שלנו, אלא אנחנו מתהפכים ברמה של מי שאנחנו. אנחנו עוברים תהפוכה מאוד מאוד משמעותית, מאנשים שמחים ומלאי חיים. אנחנו הופכים להיות אנשים יותר מדוכדכים וכאלה נכבאים אל הכלים, והרבה מאוד אנשים תשאלי אותם, עברו בשנים האחרונות במדינה הזו, עם הסגרים ועם המלחמה, הם עברו הרבה מאוד תהפוכות, והם לא בהכרח עשו איזושהי עבודה כדי לאבד את הדברים האלו. אני חושבת שכולם צריכים לעבור איזשהו עיבוד רגשי, איזשהו עיבוד לסיטואציות שחווינו בשנים האחרונות. מעבר לזה, המקום הזה של אנחנו מושפעים, נכון, אנחנו תמיד נהיה תלויים. שום דבר לא בשליטתנו. גם לא בשליטתנו אם נקום מחר בבוקר. הכל בסדר, בואו נתחיל מהבסיס. אתה יודעת שזה הכי מצחיק, אנחנו כאילו דואגים מה יהיה, אבל אנחנו לא חושבים בכלל אם נקום בבוקר מחר, שזה הכי הזוי, כי זה הדבר הבסיסי, האם מחר אני קמה בבוקר, האם עכשיו אני יוצאת מפה ואני, זה יותר כאילו שאלה קיומית. ואי אפשר להיות קורבן של החיים, לתת לעצמי להיות שם. שאחרים ינהלו אותנו, אלא שאנחנו ננהל את החיים במה שיש לנו. נכון, קחו את עצמכם בידיים, כפרות, כאילו, בואו. אני לא יכולה להיות תלויה במילה הטובה של הבוס. אני חושבת שיש לאנשים מה שצריך להרים לי זה אני. זה לדעת שאני הטובה, שאני עושה את הטוב ביותר שלי באותו היום, כדי להצליח, כדי לספק את צרכיו של העסק שאני עובדת בו. אני לא יכולה לפחד כל הזמן ממה יגידו עליי, או לפחד על מקומי, כי אם אני חיה בין הפטיש לסדן, אני לא עושה טוב לא לעסק שבו אני עובדת, ואני לא עושה טוב לעצמי.
אני חייבת אני חושבת שזה מאוד ניכר שהאדם עם זנב בין הרגליים, מטאפורי כזה, אנחנו רואים אותו ככה, אנחנו מרגישים אותו ככה, אנחנו חווים אותו ככה, ואנחנו גם קודם באיזשהו רצון לגונן עליו, וזה גם לוקח מאיתנו המון המון משאבים, ואם נסתכלת גם במערכות יחסים של בני זוג, זה אחד הדברים שהרבה פעמים שוברים את היכולת להמשיך להתמודד עם אותו בן או בת זוג, שכל הזמן מרגישים שצריך להרים אותם, וכל החיזוקים צריכים להיות חיצוניים, ותמיד צריך לעזור להם, וקשה להם להרים את עצמם. אי אפשר להתמודד עם חיזוקים, או לחיות על חיזוקים חיצוניים. אז יש אנשים שחיים ככה, ואז יש גם שלב שזה כבר לא עובד. את יודעת, אנחנו יכולות להסתכל ולהגיד, כי אנחנו בוחרות להתנהל אחרת, אבל אני חושבת שאולי הם גם לא יודעים. אני חושבת שאני נותנת קרדיט לאנשים שהם לא בהכרח יודעים להתנהל אחרת, שלא הסבירו להם, שלא אמרו להם, שלא אפשרו להם, שהם לא ניסו, ושזה כאילו לא קיים בעולם שלהם. אז איך אני יכולה להגיד להם שהם מסכנים? הם לא מכירים משהו אחר. הם רואים איך אנשים אחרים. הם יכולים אולי לקנא למישהו שמצליח לצאת ממשבר, אבל הם באמת לא מאמינים בעצמם שהם מסוגלים לעשות את זה. ולכן הם לוקחים את כל הדבר הזה וממש משובללים, שוב, לא סתם, אני אומרת שכל אחד צריך ללכת לאיזשהו טיפול רגשי או לימודים של התפתחות אישית, כדי שהם ילמדו לא להיות הקורבנות של החיים. אני חושבת שזה טוב, אני לא יודעת לא להתאפס בגורמים חיצוניים, סביבתיים, שיגרמו להם להרגיש טוב יותר, שהם בסדר. אני כאילו חושבת, ואני אומרת, כאילו מה שאת אומרת זה כל כך נכון, אבל כל כך לא תמיד מונגש לכולם, ולא תמיד אפשרי לכולם. אני לא יודעת אם זה... יש המון סדנאות כאלה. שכולם היו יכולים לעשות הכל. יש המון סדנאות מבוא שאנשים יכולים ללכת, לעקוב אחרי אנשים היום במדיה. יש כל כך הרבה ערך שאנשים נותנים, אם זה ביוטיוב, בטיקטוק, תעקבו אחרי האנשים הנכונים. כאילו, זה מדהים איך מסרטון קצר של דקה את יכולה לקבל המון ערך לחיים שלך בתנאי שתאמצי אותו. בואי, יש אנשים שלומדים התפתחות אישית, ואני רואה את זה ביום יום שלי. אנשים שלומדים ומתפתחים, ובסופו של יום, עם כל המידע שיש להם, לא עושים שום דבר, ועדיין נשארים תקועים במקום. האם יש לזה משהו שיכול לקדם אותם? לא. זה שהם אומרים שהם לומדים, יופי. בסוף כל אחד לומד כלים, אני חושבת שתמיד בסוף דברים מחלחלים אלינו, גם אם אנחנו לא עושים אותם בצורה גרנדיוזית, גם אם מישהו הלך ולמד ייעוץ זוגי ו-NLP והדרכת הורים, והוא לא מיישם, לא יישם את כל הכלים, עדיין דברים חלחלו לחייו ולהתנהלות ולהתנהגות, גם אם זה לא... אנשים שונאים לשנות הרגלים ברוב המקרים. אנשים אוהבים להישאר עם ההרגלים שלהם. אנחנו מקבלים, כי אנחנו מתמודדות בדיוק עם המהפך הזה, שקורה באופן שאצלנו הוא הופך להיות משהו קצת יותר אורגני, אנחנו לא באות ואומרות יאללה תשתנה, אנחנו מדברות על דברים שמתוך השיחות ומתוך ההתנהלות דברים קורים ויש שם את השינוי הזה. מעניין אותי לשמוע איך את חושבת שאפשר, נניח אנשים כבר חיים בסטרס הזה, כן בהתפתחות אישית, לא בהתפתחות אישית, עם מודעות, עם פחות מודעות, איך הם יכולים לעשות משהו כדי להפחית את ההשפעות האלה שהם חווים, שהם בעצם משליכים אותם באיזשהו מקום במערכת היחסים, ויכולים גם קצת להרוס את המערכת יחסים שלהם, בגלל שהם שם במקום הזה. לא להסס לפנות לייעוץ זוגי. כאילו... לפני ייעוץ אישי, לדעתך? לפני תהליך אישי? כן, אני אסביר לך גם למה. למה? מעניין. אם זה משפיע מאוד על הזוגיות ועל מערכת היחסים, כי מן הסתם, הדבר שאנחנו הכי אוהבים, זה בין הזוג שלנו, ואיתו אנחנו מרגישים הכי בנוח, ועליו אנחנו מרגישים גם הכי בסבבה לשפוך את כל הג'יפה שלנו. כן. אז בואו נדבר על זה. ואפשר לדבר על זה ביחד, כדי שבן הזוג יהיה שם כדי לתמוך, והצד השני יהיה שם כדי לשפוך. ובמקום הזה אנחנו מלמדות לייצר תמיכה הדדית, חזקה, מאוד מאוד גדולה. עכשיו, זה לא ממקום של בואו לייעוץ זוגי, אנחנו יועצות זוגיות, לא. אני יודעת מה ההשפעה של זה. אנשים יכולים גם להתמודד לבד. ברור. אנחנו כפרה על כל בני התמותה החיים על פני כדור הארץ. אנחנו אנשים חזקים, אנחנו גם חיים במדינה שמשפצרת אותך כל כך, והופכת אותך להיות עם אור של פיל. אנחנו יודעים להתמודד עם כל דבר. אבל... וזה אבל גדול, על להתמודד עם הקשיים מול בן אדם שככה נמצא שם עבורנו, מקשיב לנו, ואתה מערב את הדבר הכי יקר לך. אתה לא חוזר ואז צריך לאבד את הכל עם עצמך, אתה נמצא שם איתו, והוא עוזר לך לאבד את זה.
זה פלא וקסם שאותו זוג זכה. אז קודם כל אני חושבת בן זוג יש הרבה מאוד השפעה על היכולת שלנו להחלים או להבריא או להתמודד או לעשות שינוי, וככל שזה יהיה יותר בשיתוף וביחד ובהבנה ובהכלה, זה יעזור לנו. נכון. אבל לפעמים יש צד שלא כל כך פנוי לעשות את זה, כי הוא שרוי גם בקושי שלו, ואז לפעמים גם שני אנשים צריכים. עכשיו, אני כן חושבת שצריך או במקביל או אפילו לפני הזוגי, לעשות משהו אישי, כי כל אחד יש לו את הלחצים שלו. אני רוצה רגע לתת דוגמה למשהו שיכול, כן, התנהגות שהיא כל כך יומיומית, שאני שומעת אותה על בסיס, את יודעת, קבוע. נניח אנשים שבתקופת הקורונה, היו אנשים שכאילו היו יותר בבית ופחדו לצאת מהסיבות שלהם, ואז כאילו תמיד היה את הצד שהיה הולך ועושה את הקניות, נגיד, והצד השני היה נשאר בבית. אז נניח, אני אומרת רגע, נגיד, האישה הייתה מבקשת מבעלה, הייתה אומרת לו, אני לא יכולת במקום עם הרבה אנשים, אני מפחדת להידבק, אני לא רוצה אותך, אני צריכה לטפל בילדים וכולי. אז בעצם היא הייתה שולחת אותו עם רשימה שהם היו עושים בבית, ויש את הדברים הקבועים. ואז בעצם הוא הולך, הוא קונה את הדברים, כי היא מפחדת והוא רוצה בעצם לעזור לה, למרות שכאילו בוא נגיד סתם, אני נותנת כדוגמה, זה היה התפקיד שלה לעשות את הקניות, והתפקיד שלו היה חלק מהתפקידים האחרים, אבל עכשיו משהו השתנה, והוא לקח כרגע את התפקיד שלה, אז הוא עושה את זה עבורה, כדי לעזור לה להתמודד עם המצב, והוא חוזר הביתה עם כל הקניות, מביא את כל מה שזה, אבל היו שם פערים בין מה שהיא רשמה, סתם סבון כלים שאמור להיות צהוב, הוא בא ירוק, מילקי. אין על מכבי. מילקי שהיה אמור להיות חום, הגיע מילקי לבן, כאילו באמת מלא דברים שלא בדיוק תואמים, גבינה של חברה א', גבינה של חברה ב', דברים שהיא לא הייתה קונה, והבחירות שהיא הייתה עושה היו אחרות. מה היא עושה כשהוא מגיע הביתה? פותחת את השקיות, ומתחילה, מוציאה את הקיטור, כאילו ממש מוציאה עליו, אמרתי לך, לא ככה, לא ככה, לא ככה, למה ככה, כאילו ממש בכעס לעצבים. עכשיו, קודם כל מאוד קשה לה, כי כאילו אם היא הייתה שם באמת, היא הייתה מנהלת את זה אחרת, מאשר מה שהוא. יש לה אולי גם איזושהי ציפייה, שהוא יתקשר ויבדוק, ואלף ואחת דברים, אבל מה שנוצר שם, זה מישהו שבא לעזור, מישהו שחוטף על הראש, מישהו שלא לומד מזה וממשיך להקטין, להשפיל, לא להיות נחמד, לא להיות שיתופי, לא אחד שכיף לעזור לו, והדבר הזה הולך והופך להיות מה שנקרא מפלצת שגדלה, לא האדם, אלא הסיטואציה, זה משהו שהולך ומתרחב, ונהיה אחר כך מאוד מאוד קשה, קצת להוריד את האוויר מתוך הדבר הזה, גם קשה, כשזה קורה, כי אנשים בעצם מה הם באים ואומרים, באנו לעזור, היא בתקופה קשה. אנחנו ניתן לה להירגע, דברים יירגעו, דברים... ובעצם אותו אדם לא בהכרח חושב שמה שהוא עושה זה לא בסדר. נכון. זה נראה לגיטימי, כי כרגע אני בתקופה קשה, וכרגע לא טוב לי, ואני לא יכולה לעשות את זה לבד, ואני צריכה את העזרה שלך, אבל אמרתי לך. כלומר, יש שם איזה משהו בדינמיקה, שמייצרת ומקבעת התנהלות חדשה, לא תקינה, לא נעימה, לא סבבה בכלל, ולא תמיד יודעים איך לעשות אותה. עכשיו, עוד לפני שבאים לייעוץ זוגי ומישהו יכול לשקף את הסיטואציה, כי לא תמיד הם יספרו את הדבר הזה על ההתחלה, אבל אם אנחנו שואלות שאלות ומעמיקות לאיך אתם מתנהלים, מה השתנה, מה עשיתם, ואנחנו מגלות שככה זה נראה, שם אפשר לעשות עבודה. אבל בעבודה אישית, אם מישהו מסתכל עליי בעיניים אוהבות ואומר לי, אדבוש, אם ככה את מתנהגת, כשאני באה לעזור לך, כי את רגילה להיות את היית רגעה לעשות קניות, ואני במקומה יכולה לך ועושה קניות עכשיו, אני באה לעזור לך. אם התגובה שלך היא כזאת, והיא גם הופכת להיות קיצונית מפעם לפעם, או שתנסי ללכת, או שאני אנסה לבוא איתך ולראות איך זה עובד, אבל אם את באמת לא מסוגלת ללכת למקום הומה אנשים, ולעשות את הבחירות שלך, אבל כשאני עושה אותם אני חוטף בראש, בואי, תעשי עם זה משהו, תראי איך את יכולה לקחת על זה את האחריות. את יודעת טוב מאוד שבייעוץ זוגי יש גם פגישות שהן פרטניות, את פחות אוהבת את המונח פרטניות, אבל מפגשים שהם רק עם אחד מהצדדים, וזה בדיוק בשביל זה נועד. אז אני גם משתמשת בזה לזה, אבל אני חושבת שיש המון דברים שאנחנו כן יכולים לעשות אותם, לא קשור לייעוץ הזוגי. אני בעד בכללי, ללכת לכל טיפול. את יודעת, אני מהנסייניות. אז אני לא. אני חושבת שצריך לבחור ממש בקפידה, מה נכון, למי, צריך לבחור בקפידה, את הטיפול הנכון, את המטפל שנכון, אני חושבת במשורה. נכון, אבל אני מאוד אוהבת לנסות שיטות טיפול, בין אם זה עכשיו שיטות טיפול של רפואת האלטרנטיבית או הקונבנציונלית, ובין אם זה עכשיו ללכת למטפל בשיטת NLP או CBT או...
אורי משהו, שכחתי איך קוראים לזה. אני לא מכירה. וואי, זה מגניב. אני תכף אזכר איך קוראים לזה, פשוט הרעיון שיבש אותי, אז... אני מוכלת לך. תודה. אז אני רוצה רגע כן לחזור ולהגיד על זה, שאנחנו יכולות להיות במצב שאם אנחנו לא... שמים לב ולא עוזרים לבני הזוג שלנו שנייה להתמודד ומאפשרים לדבר הזה לגדול ולגדול ולגדול, כמו שקוראים לו כזה מפלצת שמתפרצת מאיתנו, אנחנו לא עוזרים לבני הזוג שלנו, ואם אנחנו מזהים אצל בני הזוג שלנו סיטואציה כזאת, בואו נדבר איתם ונעזור להם, נעצור את זה כמה שיותר מוקדם, זה יעזור לנו, זה ישפר לנו את הזוגיות, אנחנו הרבה פעמים נמנעים מזה, אנחנו מעדיפים לחטוף, אנחנו מעדיפים לקבל, אנחנו מעדיפים לספוג את זה, אבל אחר כך זה, כן, אחר כך זה יוצא לנו באיזשהו שלב מכל אני חושבת שלאורך השנים תמיד היו ספיגות הדדיות, עד שהבנו מה עושה לא נעים, ואז למדנו. לוקח זמן גם לקלוט מה בדברים, כמו שאנחנו מדברות על מישהו שלא סוגר ארונות למשל. לוקח זמן לקלוט מה מציק לנו. עכשיו זה יכול להיות פתאום שאת יכולה להתעצבן על משהו אחר, אבל אז פתאום את רגע בודקת מה זה, אז הארונות, או כאילו החוסר סדר, או הדברים מהסוג הזה. הריבים הגדולים מתחילים על משהו, מה זה קטן? זה מתחיל במשהו קטן, ממש, לכלוך קטן, או דלת קטנה, או שכחנו משהו קטן, או נשיקה לפני שיוצאים. זה באמת באמת הדברים הקטנים. איך ככה זוגות יכולים לשמור על אינטימיות, ואת יודעת, להראות פגיעות, להישאר מחוברים בתקופות האלה של הלחצים והמתחים, כי כשעובר עלינו משהו שמדיר שינה מעינינו, זה... אני רוצה קודם כל להגיד שגם חלק מהחוויות של החיים, זה לא רק העלה דווי והטוב, זה גם לחוות משברים מאוד מאוד משמעותיים. נכון, ועדיין. שהם יכולים להיות גם אישיים, אבל הם יכולים גם להיות משותפים. למשל, אפילו אם אחד הצדדים חווה אובדן של הורה, גם הצד השני שמכיר אותו הרבה שנים, זה גם קושי שלו, אבל עדיין זה לא ההורה שלו, ואנחנו מוצאים את עצמנו בכל מיני סיטואציות מאוד מאוד לא פשוטות, אם אנחנו חווים אובדן, אם קיבלנו פיטורין מהעבודה, אם חלילה קרה לנו איזה משהו לא נעים באופן אישי, על הבריאות שלנו, שזה יכול להיות איזושהי מחלה שאנחנו צריכים להתמודד איתה, וכל דבר אחר. אני חושבת שאחד הדברים שיכולים הרבה פעמים, ואני רואה עד כמה זה מחזק בני זוג, וכאן אני צריך לשים לב שזה לא הופך להיות טיפולי, כשיש צד אחד שתומך בצורה שבה הוא גם לוקח אוויר, אבל גם תומך בבן הזוג שלו, כמו שבן הזוג שלו זקוק לאותה תקופה, נוצר שם חיבור, כי פתאום הם רואים איזה בן אדם מדהים אני בחרתי לחיות איתו, איזה בן אדם נפלא וטוב וערכים, וכמה הוא מוכן, וכמה הוא נמצא, וכמה הוא נכון, ואיך הוא ברגישות שואל, מביע, נותן לי לשים עליו את הראש. אני חושבת, יש גם המון התפתחות זוגית, כאשר זה קורה, אבל כמו שאמרתי, לשים לב שזה לא הופך להיות שהבן זוג שלנו הופך להיות המטפל שלנו, באמת לשים לב לזה, כי הוא לא. הוא יכול להיות שם ולהחזיק אותנו לרגע ולתקופה, וכדי שננשום אוויר, כדי שנתרפא, כדי שנהיה שם, אבל אנחנו צריכים מעבר לזה גם לעשות עבודה אישית, שזה לא משנה לי אם לדבר לעצמנו, או נלך למטפל קונבנציונלי, או מטפל אלטרנטיבי, או לא משנה מה. אני חושבת שכל אחד יודע ויודעת מה נכון להם לעשות, אז אני חושבת שדרך המקומות הלא טובים שלנו, יכולה באמת להיות התעוררות וצמיחה וחיבור, והמון דברים טובים, אם זה לא עובר לפן, שלקחנו את כל הקושי שלנו וזרקנו אותו על הבני זוג שלנו, ופירקנו את היחסים האלה, כי לקחתי משהו שאני לא יכולה להתמודד, ושפכתי על מישהו אחר. כאילו, הצד השני, הוא לא שם כדי שנוציא עליו ונשפוך עליו ונעיב עליו. זה גם, אבל לא רק. אנחנו שם כדי לעזר, להתמך. אנחנו שם כדי לחלוק. נורא קשה לעשות את ההבחנה הזאת. אז אנחנו אומרות את זה בכל רם. זה נורא קשה לזוגות את ההבחנה הזאת. כדי שאנשים ישימו לב לזה, והם יודעים לבד, את יודעת שאנשים אומרים, אני יודעת איפה הגבול שעברתי כשרבנו, אני יודעת איפה כשהייתי בשבעה של, אני יודעת מה היה שם, שזה הפך ממשהו של תמיכה למשהו של ריסוק, הם ממש יודעים להגיד. הרבה פעמים גם זוגות, בבני זוג יש את הצד שהוא לוקח את הצד הטיפולי יותר, אני אטפל, אני אשמור, אני אקשיב. הרבה פעמים יש לנו. וזה נורא, כי את לא אימא שלו, ואת לא המטפלת שלו, ואת לא עובדת שלו, את... לאהוב אדם זה לאהוב אדם זה לתת לו גם להתמודד, לאהוב אדם זה לא לקחת את הצרות שלו, לאהוב אדם זה לעזור לו ולומר לו דברים שהוא יכול לעשות שינויים ושיפורים ושיפורים כדי לעשות לו טוב, נכון, וזה מאוד מאוד משמעותי, ולכן
התמודדויות אישיות יכולות מאוד להשפיע על הזוגיות, אפשר לקחת אותם למקום מאוד טוב, אפשר לקחת אותם למקום הרסני, הבחירה היא שלנו, ההתמודדות היא משותפת, אבל כשיש משהו לצד אחד, בבקשה תקדימו ותעשו כל מה שביכולתכם לעשות, נכון. כדי שהזוגיות שלכם תישמר, אם הזוגיות שלכם תהיה טובה, גם אתם תהיו הרבה יותר טובים ונינוחים, וזה מאוד יעזור לאורך שנים, כי תמיד יש התמודדויות, ואנחנו רק פשוט צריכים לדעת איך כל פעם אנחנו יוצאים ממשהו, מדבר אחד לדבר אחר, עם דברים שיותר נוחים לנו, כי בתקופת זמן מסוימת, נלך לטיפול מסוג אחד, ובתקופת זמן אחרת אנחנו נעשה את זה לבד, או דרך חברה, או אפילו דרך האינטרנט נקרא, ונעשה את ההתמודדות הזו. אין שיטה אחת נכונה, יש הרבה דרכים, אפשר לבדוק, זה ניסוי וטעייה, אבל שנדאג לעצמנו. כאילו, אם לא הייתה בעיה, לא היה פתרון. ואם יש בעיה, אז תמיד יש פתרון. אז זה נורא קל, ועכשיו אני רוצה להביא אותך ככה לסולם הדביאל. אופה. אז בסולם הדביאל, את מעוניינת או לא מעוניינת בהתמודדות אישית, שככה יש לה השפעה על מערכת היחסים. איפה אני בהתמודדות אישית, אם אני סולדת, נושמת, זורמת, צורכת או מכורה? פעם. אני אחלק את זה. יאללה. בפן של ההתמודדות הקשה שעושה לא טוב, בא לי לשים את זה בסולדת, לא בא לי על זה, כאילו יודעת, לפעמים זה קורה ולא בא לי על זה. אף אחד לא רוצה. אבל במקום של ההתפתחות האישית, של פתאום לראות משהו שלא ראיתי לפני אותם קשיים, ופתאום אני מתעוררת ואומרת, וואו, הגבר הזה שבחרתי, שיחיה לצידי, ומה שעזרנו אחד לשני, איך שהתמודדנו עם זה, המקום שזה גרם לנו לצמוח ביחד, אני שמה את זה במחורה, זה ממש אצלי בקצוות, אז ככה אני עושה רגע הפילוח של זה. איך את בתוך סולם הדביאל? אז איך אני עם התמודדות אישית? קודם כל, ככה, הקרובים אליי יודעים שאני, אין דבר שאני יותר אוהבת מלדבר עם אנשים סביבי, כשאני מתמודדת, עם כל דבר. זה יכול להיות בהחלטה איך ללדת, זה יכול להמשיך להחלטה של מה לאכול. כל התמודדות אישית, אני אוהבת להידיין עליה עם הסובבים אותי. אז אני אלך על צורכת, כי אני מהאנשים היותר ורבליים, שיותר מדברים, פחות אוגרים, וכשזה נוגע למערכת היחסים שלי, אז אני גם ממש מדברת על זה. זה חובה מבחינתי, לפתוח את הנושא, להבין, גם, אז זכיתי בפרטנר מדהים, כן? אבל בנוסף, אני גם חושבת שאני ממליצה, כל מי שגם אצלי בקליניקה יודע לדבר על הכל, תמיד, על הטוב, על הרע, זה מה יש, עם זה אנחנו חיים, עם זה אנחנו נתמודד כל חיינו. אני רוצה רגע להגיד משהו על השיתוף שלך ושלי, שיש בו דומה ויש בו שונה. נכון. בשיתוף שלך, את אוהבת לשתף בדברים שלך, ואת גם את אוהבת לקבל מאחרים את משנתם, מה שהם חושבים, איך שהם רואים. ואצלי, אני אוהבת לשתף, אבל אני אוהבת שמקשיבים לי ולא אומרים לי מה לעשות. אני אוהבת מתוך השקט של האנשים, מתוך המקום של השיתוף שלי, לאבד את המחשבות שלי, ולקבל תשובות, ואם תהיה לי שאלה ספציפית ומדויקת, אז אני אשאל אותה בצורה מדויקת, ואחד הדברים שמאוד מקשים עליי, זה כשאני משתפת, שבאים לי עם פתרונות, כי לרוב אני לא מבקשת, אני אוהבת לפרוק, וזה משהו שהוא מאוד שונה, כי הרבה פעמים יכולים להתייחס אלייך כמשתפת, ואליי כמשתפת עם אותה תגובה, וגם כאן בדיוק בין בני זוג, ובין הדברים שקורים. גם כשבאים אליכם חברים, ורוצים לשתף, ורוצים לדבר, תשאלו. ותאמרו גם, אני חושבת שאני צריכה לומר מאשר לשאול מישהו. בסדר, אבל אני צריכה להיות זאת שאומרת, תקשיבי, בא לי לשתף אותך. אבל לפעמים את בלעת הרגע, ופשוט רוצה לשתף. כן. וזה נכון תמיד שהצד השני יבוא ויאמר, וואי, תודה ששיתפת אותי, איך היית מצפה שאני אגיב? שאני פשוט אקשיב לך, או שפשוט אני אייעץ לך מה הייתי עושה? לא כולם עושים את זה, ולכן בין בני זוג חשוב שנשאל את זה, מעדיפה שאני אקשיב, מעדיפה שאני אגיב. אבל גם בין חברים טובים אנחנו יכולים לעשות את זה, וזה ממש מומלץ. אני אוהבת אותך. אני אוהבת אותך, מלן. היה לי כיף איתך מאוד. תודה, גם לי.